חמש דקות של נסיעה בסך הכל מקיבוץ בארי חרב לכיוון מערב, ואתה נכנס למקום אפוקליפטי. עזה. המראות שמתגלים כאן לא פחות ממדהימים. הכל הרוס. בשלב מסוים אנחנו נכנסים לנמר, מעין נגמש, ואיתו חודרים לאזור הלחימה, שבתוכו נמצא היעד שלנו, המקום הכי מפורסם בעזה, בית החולים שיפה. אנחנו נמצאים בשכונת רימל שבלב עזה, סביון של עזה, ומה שאתם שומעים כאן אלו קרבות, ירי, מכל הכיוונים. פשוט ניתן למיקרופון לדבר. קרבות אמיתיים כאן סביב לבית החולים. אפשר לראות כוחות גדולים מאוד של צבא שנמצאים כאן. אספר לכם שעל פי חלק מהמחקרים, כ-50% מהבתים בצפון הרצועה הרוסים לגמרי, אלא שנדמה לי שאין פה בית אחד, בניין אחד לרפואה שאפשר יהיה לשוב אליו. עזה הרוסה לחלוטין, לפחות צפון העיר. ומה שאתם רואים מאחוריי, מקווה שאתם שומעים את הלחימה כל העת, ומה שאתם רואים מאחוריי זה בית החולים הקטרי, ובדיוק כמו תיבת פנדורה, יש פה ניסיון של ישראל לקלף את התיבה הזו, את בית החולים הזה, המקום הכי מפורסם בעזה, ולהוכיח שהמקום הזה, בית חולים, שימש כמפקדה של ארגון טרור. בכניסה לבית החולים כוחות גדולים של צבא, בהם לוחמי שלדג וחטיבה 7 שמטפלים בתיק שיפה. ברקע עוד אפשר לשמוע לחימה. כל העת הם עסוקים בניסיון לפצח את מה שקורה במעמקים. פה אנחנו פוגשים את צורי המחת, שנותן לנו טעימה של מה שקורה בפנים. בקרון, אחד הקרונות שנמצאים בתוך מתחם בית החולים, נמצא הציוד הזה. זה ציוד שככל הנראה שייך לשבועים שלנו. אתם יכולים לראות את הממצאים, זה... אין ספק שזה צהלי ואין ספק שזה מקיבוץ בארי. שום דבר לא הכין אותנו לאגרוף הזה. ציוד של חיילי צהל שהתגלה כאן, כנראה של חטופים. איש לא יופתע אם מי מהחטופים שלנו היה כאן. זה השאריות של מה שנשאר פה. למה? כי כשאנחנו אמרנו לפני 3 שבועות שאנחנו הולכים לבוא לפה, הם התחילו לחסות את הכל, להוציא את הציוד, לנתק מפה מגע, לחסום פירים עם אפר, ואנחנו נכנסנו וזה מה שמצאנו, ואני משוכנע שכל יום שנהיה פה, רק בשעה האחרונה, מצאנו פה עוד חדר תקשורת בתוך המבנה הקטרי. בין שלל הדברים שנתגלו כאן, היה התיק הזה, 60 לבארי כתוב עליו, ייתכן והוא שייך לאחד החטופים. ועכשיו אתם נכנסים לתוך המנהרה, בפנים תראו מנהרה מסודרת עם חדרים שונים, עם מזגן, עם... שירותים, או שרוחים פה להרבה זמן למטה? מכאן אנחנו יורדים למטה. במשך שנים ישראל מדברת על בית החולים שיפה ועל הקשר שלו לטרור של חמאס, והנה אני חושב שההוכחה הניצחת נמצאת עכשיו. אנחנו מביאים אותה בפעם הראשונה למעשה. הצבא חושף את המנהרות האלה, מנהרות מבוטנות, תת-קרקעיות, הרבה מאוד חללים, אגב מקום מזובד לחלוטין, מטבחים, חדרים, חדרי מנוחה, בדיוק מה ששמענו לאורך כל השנים האחרונות על מה שקורה מתחת לעזה בכלל ולשיפה בפרט. אנחנו מתחת לבית החולים הקטרי, ממשיכה פה ונעצרת באיזשהו סיום חפירה. החלקים המעניינים יותר הם החדרים והתשתיות והשירותים, וזה דברים שהם בלתי רגילים וקרמיקה, דברים שעוד לא ראינו, באמת תשתית ברמה מאוד מאוד גבוהה שעבדו עליה שנים. יש כאן קיורים, יש כאן אמבטיות, יש כאן חדרי מנוחה, יש כאן כל כך הרבה דברים שנועדו בעצם לאפשר לחמושים של חמאס והג'יהאד האסלאמי את היכולת להיות פה לאורך זמן, אפילו שבועות ארוכים. סלאם עליכם, תעאל, תעאל, אני... אחד הדברים הראשונים שתופסים לי את העין היו התושבים העזתים. כמה מאות מהם עדיין נמצאים כאן בתוך מתחם שיפה, מסרבים להתפנות, חוששים לרדת דרומה. למה הרבתו עג'נוב? וכאן אנחנו שומעים בפעם הראשונה מאז פרצה המלחמה, במפגש ישיר, מה חלקם חושבים על שלטון הדמים של חמאס. אולי, כיף מועמלת את ג'ונד מה? מה זו אישחד. يعني في البدايه امنوا على نفسهم اخذونا وفحصونا ولقونا ما عندنا ناش علينا شيء اهتموا فينا انا مدبر عبريت تو 40 سنه انا مسبك دقيم لفوق تل ابيب بيرسينوت تل ابيب اكتنه שוסטר. אתה יודע כמה ישראלים רוצים לאכול דגים בים של עזה? זה נכון. אני ספקתי 4-5 טון כל יום. אלו קולות מדהימים שראוי שהעולם ישמע, וגם אנחנו. המלחמה, ברור לאיש הזה שתשתשנו את פניו מחשש של שלומו, תסתיים רק בתוצאה אחת. אתה יודע מה שקורה בעזה? כולו מדמם. ואז חכית לכינו חמאס דמר את רס. شو بتقول له؟ هذا شيء اكيد شيء اكيد يعني الدمار هذا صار سبب
هو لبعض الحرب حماس بدهم يسيطروا على القطاع ولا ما ما بتعطى صعب ليش وين كل مصالحي حماس وين كل مصالحي الجهاد الاسلامي وين طلعوا لوين طلعوا برا الشبه فروا صحيح كانوا بالاول كانوا هم كانوا بجنبش بعد هاي الحرب حسب رايك بنشوف سيطره حماس عن غزه لا فيش انتهى خلاص كل سنه وانت سالم بدناش نضحك على بعض السيפור اخيم متورف كان زي من يوم الريشون اللي نخلصنا هم دبرين اتانا بعبريت مكلكلت كذا تصل توداش انتم كان توداش انتم مصيلين اتانا תנצחו את החמאס, בעברית מצחיקה כזאת, אבל זה יותר מכל זה, זה סיפור הכי מצחיק. אומרים לך תנצחו את החמאס? הילדים האלה באים, אומרים שונאים חמאס, לא חמאס, תודה שאתם כאן. הם כולם אוכלים ענקים פה ונביאות. איזה עמדכם כניה, תחקי לי אובה שער, אסמאעיל הנייה, או סינואר, שוב את תחקי לי. אגול לו תעל בגזה, דוג לעזאב אללי אנחנו בן דוגו. يعني بدل ما انت في تركيا قاعد في اسطنبول وتاكل سمك سمك ومش عارف ايش تعال شوف المرضى اللي بتطلع من رجليها الدود والاطفال الغزازوي بيحبوش عيله كامله عيله كامله انمسحت من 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 السجل المدني الغزازوي بيحبوش حماس اكيد خايفين منهم لليوم صحيح ושימו לב לציוד הזה, שספק גדול אם תמצאו כמוהו בהרבה מבתי החולים בעולם. הדבר הראשון שתופס לי את העין אלו המדים האלה, עם הסמל של הג'יהאד האיסלאמי, זו הזרוע הצבאית של הג'יהאד האיסלאמי, פלוגות ירושלים, הרבה מאוד מדים מן הסוג הזה. נמשיך, אנחנו רואים כאן רחפנים, משהו שמזכיר קצת את הלחימה באוקראינה, אותם רחפנים קטנים, ראינו רב שימוש בהם בימים הראשונים, עם מטעני הטלה מאחורה, שבעצם הרעיון הוא להטיל אותם על כוחות חיר שמסתובבים. אפשר לראות כמות גדולה מאוד של רימונים, וכמובן עשרות כלי נשק, קלצ'ניקובים, וכל זה מתגלה ב-48 שעות האחרונות כאן, בשיפרה. ובין לבין יש רגעים של חסד. חיילים שנותנים מים לילדים עזתיים, כמו גם לחיות הרבות שנמצאות כאן. דרך חזרה עברנו דרך סלאח א-דין, הציר ההומניטרי. סלאם עליכום, כול אכבר. עשרות אמבולנסים שנוסעים חולים ופצועים משיפה ומבית החולים האינדונזי יורדים דרומה, לרפיח, חאן יונס, גם למצרים. ובדרך עברנו סמוך לים של עזה, זה שערפאת החל לאויביו לשתות ממנו, אבל מי ששותה את המים המלוכים הם דווקא הפלסטינים, ובפרט חמאס, אלו שהביאו עליהם את חורבנם במו ידיהם.